סיפור פורסם בזמן ישראל אצל אבנר הופשטיין. זהו סיפורו של אזרח, אתם יודעים, חובב, מה שקראו פעם חובב רדיו, חובב האזנות קשר, שהצליח לעלות על תדרים של חמאס ולהאזין להם. הוא שמע שהם מתכננים מתקפה גדולה, התריע בפני הצבא, ומה קרה אחרי? בואו תשמעו ממנו עצמו. רפאל חיון, שלום לך. שלום וברכה. אז קודם כל הקונסטלציה, מה, אתה באמת יושב ומאזין בלילות לתדרים? מה הסיפור בדיוק? ככה אני באמת עשיתי עד לפני מספר חודשים ששללו לי את הרישיון ובעצם את האישור להחזיק בציוד ולהאזין. אז בוא נלך, לפני ששללו לך את הרישיון, בוא נלך אחורה ותגיד מה אתה שומע מחמאס ומה אתה עושה עם המידע הזה. המון פעמים, לא רק הם, ארגוני הטרור. בהתחלה, אני שומע את זה בסוף 2019, האימונים שלהם מדברים על פריצה ליישובים, בהתחלה זה 2 יישובים, כיבוש, חטופים, רצח והשתלטות על בעצם יישוב באופן קומפלט, אחרי שהם חטפו. לאט לאט האימונים שלהם מתארכים ומתחילים לכבוש עוד ועוד, עד שבסוף 2022 הם כבר מדברים על כיבוש מלא, זאת אומרת השתלטות מלאה על כל היישובים מכרם שלום עד זיקים, וממש מדברים על רצח עם, מדברים על חטיפה של חיילים ואזרחים, זה אירוע לא פשוט. הם מדברים תוך כדי אימונים, זאת אומרת, מהמבצעיות של הקשר באימונים, אתה מבין מה הכוונות שלהם, או שהם פשוט מדברים ומצהירים על הכוונות? לא, הם ממש מדברים, הוא ממש מדמה, כאילו הוא פורץ עכשיו ליישוב, והנה הוא הרג, והנה הרגו לו, והנה עכשיו הוא תפס משפחה בממד, והמפקד אומר לו, אוקיי, תירה בהם, אל תשאיר אף אחד, אחר כך הוא ממשיך הלאה, אומר לו, מה עכשיו, מה אתה רואה? הוא ממש מתאר לו דבר, וכאילו הכל על בסיס אמת, אבל זה בעצם תרגיש. ומה אתה עושה עם ההקלטות והמידע הזה? המידע הזה עובר בזמן אמת, כמה שאפשר לכל מיני גורמים במערכת הביטחון, צבא ומערכת הביטחון, בקבוצות יהודיות שאני מחזיק כבר המון שנים, שרק אנשי צבא נמצאים שם, אין שם עיתונאים, אין שם כתבים, כל מי שנכנס עובר אימות, והמידע עולה שם, אנשים מבינים את זה, מדברים איתי, גם רבש"צים לצורך העניין, שחלקם לצערי נרצחו, חברים טובים, אני איבדתי פה 37 חברים, זה לא אירוע פשוט. אני יודע בוודאות שאם אני הייתי עם הציוד, לא היה לנו נפגעים. הם לוקחים את מה שאני אומר ברצינות, וכל מה שאני מעלה, נגיע הכי גבוה, הכי גבוה. כי לצורך העניין, אחרי שהיה לנו הטבח הכל כך נורא והקשה הזה. אבל כשאתה העלית, אז בעצם אמרו, אנחנו לא רוצים יותר את הנודניק הזה, אתה מציק לנו, ואנחנו שוללים לך את הרישיון, את רישיון ההאזנה, שלא ידעתי בכלל שיש דבר כזה? לא, יש רישיון האזנה, חובב רדיו, אני הייתי משהו אחר, קיבלתי אישור ממש מיוחד, והאישור הזה בעצם אומר שמותר לי להאזין לצד האויב עם המכשירים שנמצאים ברשותי. אוקיי. וזה מה שעשיתי, סיכלתי המון פיגועים, מנעתי המון דברים, חלקם עדיין לא פורסמו, לפי מה שאני מכיר. ואז לוקחים לך את הפריבילגיה הזאת, למה בעצם? מה אומרים? למה הם מפסיקים את זה? בכיר במערכת הביטחון פונה אליי וטוען שאני לא באמת מועיל למערכת, אף אחד לא צריך אותי, אנחנו מספר 1 או 2 בעולם, אני לא באמת צריך, הצבא לא צריך אותך, אף אחד, גם אם תהיה עם 2,000 רשתות האזנה, ואני האזנתי להמון, וזה פשוט באמת מטורף. אלמוג מצטרף אלינו, הוא רוצה לשאול אותך שאלה. אני חייב להעיר הערה, כן. כמי שמכיר את רפאל חיון הרבה מאוד שנים ועוקב אחרי הפעילות שלו וגם מדבר איתו לא מעט, צריך להבין שהאיש הזה הקדיש את חייו למען ביטחון תושבי העוטף. שתבין שבכל לילה שאתה ואני היינו הולכים לישון, הוא היה נשאר כדי להאזין וכדי להעביר את המידע לצבא. אף אחד לא משלם לו על זה, אף אחד לא נותן לו שום דבר.
כל מה שהוא עשה בשביל הביטחון של התושבים בעוטף עזה. ואני אומר לך, מידיעה ברורה, לא פעם ולא פעמיים, הוא עדכן על אירועים לפני שהם קרו, לפני שהם התרחשו. לא עדכן בפרסיה בציבור וגרם נזק למערכת הביטחון. עדכן את הגורמים הרלוונטיים, ואני אומר לך כמי שהיה איתו בשיחות, ועדכן גם אותי לא פעם ולא פעמיים על דברים שהולכים לקרות, שהוא הרגיש שהוא לא מצליח לבד לשים את היד. שוב אני אומר, לא כדי לפרסם או כדי לייצר בלגן, אלא כדי לשנות את המציאות, כדי למנוע אירועים ביטחוניים. וחבל שהמערכת לא יודעת להשתמש באנשים. אני חושב שאם דיברתם קודם על סרט בנטפליקס, זה לגמרי זה. וכשאתה רואה, רפאל, את האירוע עצמו קורה באותה שבת ארורה בבוקר, ואתה יודע שזה מה שהתרעת עליו, מה זה גורם לך להרגיש? אני פשוט תופס את הראש. אין לי יותר מדי מה לעשות. אני לא יכול להגיד לכם מה אמרתי לכם. אנחנו במצב מלחמה, אני גם לא רציתי להתראיין, אם זה לא היה נפתח אתמול, אני בכלל לא הייתי מדבר. זה לא הזמן שלי עכשיו. אני אומר, יש לי עוד חברים שעוד לא קברו אותה. אני דיברתי שאתה צריך להבין, במצב הזה שהיינו, לא היה כלום, לא היה משטרה, לא היה צבא, לא היה חמ"לים, לא היה כיתות כוננות, אף אחד לא היה. אנשים התקשרו אליי, גם בכירים במערכת הביטחון. אנחנו לבד בבית נצורים, תעזור לנו, רק אתה יכול לעזור לנו, אתה מכיר את כולם, תשלח כוח. אני באמת שלחתי כוח, התקשרתי למפקד ההוא ולמפקד ההוא, והתחלתי לשלוח כוחות. ולא רציתי בכלל, כאילו, שתבין רק כדי לסבך את האופן. אני דיברתי עם סגן מפקד מגלן, חן בוכריס, השם יקום דמו. זה חבר טוב, שהוא היה אמור להגיע אליי ביום רביעי בחול המועד. כן. בסוכות. ועקב היה לו איזו שיחה עם האלוף, הוא לא יכול להגיע. הוא דחה את זה, אמר לי שבוע הבא בעזרת השם אני אצלך, גם הכנתי לך מתנה ממנו, מכל הזה, על כל מה שאתה עובר לנו ביחידה. דיברתי איתו לפי צה"ל טוען שהוא נהרג בשעה 12, אני דיברתי איתו ב-11:57. זאת אומרת, 3 דקות לפני שהוא נרצח. וזה, התמונה שלו פה אצלי על המקרר. כן. אוקיי, רפאל, לא פשוט. תגיד, אם היו מחזירים לך עכשיו את הזכות להאזין, אני מניח שזה משהו שהיית מקבל בחיוב. אני גם עדיין יכול להציל חיים. עדיין לא נגמר, אנחנו עדיין במערכה. אני ביקשתי, התחננתי, פניתי לכל העולם. כל העולם, שרים. אולי אתה גם יכול לעזור להביא מודיעין על חטופים ואיפה הם נמצאים. אני כבר יכול להגיד לך שעשיתי את זה. אמנם לא יודע אם אני אקבל על זה קרדיט או לא, וזה גם לא מעניין אותי, אבל פנו אליי ונתתי להם את כל הדאטאבייס שיש לי. אוקיי, אל תיכנס לפרטים, כן, ברור. רפאל. אני מניח שעכשיו צה"ל והמודיעין, בכל התחקירים שכבר התחילו, לא מחכים לסיום המלחמה. כל התחקירים, מן הסתם, גם את זה ישקללו וכמובן יחקרו. מה שאומרים עכשיו זה תמונות מרמאללה, דרך אגב. רק נגיד, רפאל, תודה רבה לך, ואנחנו מקווים שיעשה איתך צדק ושיהיה לך שקט. תודה רבה. כן, חזי. רפאל, אני גם יצא לי להכיר אותו, לשוחח איתו, הוא עושה עבודת קודש. צריך לומר שאנחנו רואים פה תמונות ישירות מרמאללה כרגע, לאחר ההתעוררות.